זה, איפה אני? זה המטריקס. אתה ניאו מוושינגטון? אני ניסו, ברמלה. טריניטי? את מפוטרת. ביי. הבאתי אותך לפה כדי לבחור באחת משתי אופציות. באחת, אתה תחשוב שבשנת 2030 אתה עדיין תהיה בציפייה שעוד רגע אנחנו חוזרים לשגרה. אתה תחשוב ש1,000 איש בפנג'ויה זה בסדר, אבל מניין בתפילה זה מסוכן. שאם נכנס אליך אדם זר הביתה, אתם צריכים לשים מסכה, אבל אם מגיע בן משפחה או חבר, אפשר להיות בלי. שבקניון אתה חייב להיות עם מסכה, אבל אתה יכול להיות בלי. אם ביד שלך יש לאפה. וביד השנייה אני נותן לך את זה. מוח. הבחירה בידיך, ניסו. תגידי, מה נראה לך? תפסת איזה פראייר? נראה לך שאני אוותר על לאפה? כנראה שבאמת הג'וקים הולכים להיות האחרונים שישרדו. תגיד לי, אני מרגיש די מוזר, מה זה הכדור הזה? אוי, יכול להיות שבטעות הבאתי לך את הוויאגרה האחרונה שלי. תגידי רגע, טריניטי, היא מחפשת מישהו שיוציא אותה מטריקס?